דבר ראשון, אני רוצה להודות לנדב, הבעלים של הגלריה, שהוא מארח אותנו כאן. באותה הזדמנות, את התערוכה שאני אסביר עליה יותר מאוחר, שנקראת אדוות אקולוגיות. מתארת פה פרויקטים אקולוגיים שיצא לי לעבוד עליהם בשנים האחרונות. שמי יוסי בורי, וכל המטרה של הפאנל הזה ושל עוד אירועים שיהיו בימי שישי הבאים במהלך התערוכה, זה קצת להוציא את האדריכלים מאזור הנוחות שלהם ולדבר על נושאים רחבים יותר, אולי אפילו מהותיים יותר. אנחנו מתחילים בפאנל של סביבה ותקשורת, אבל נדבר גם על אדריכלות נוף וסביבה, על חומרים וסביבה, טכנולוגיות וסביבה, מחקר וסביבה, המון המון נושאים שלא באים לשמוע בהכרח על בניין ירוק כזה או אחר, אלא לראות תמונה רחבה וגם לשמוע מאחרים איך הם מתמודדים עם הנושא של ה-sustainability, שהוא נושא שמקשר ומאחד ועוטף את כולנו, ולכן אני מאוד מאוד שמח שיש לנו פה את כתבי סביבה הבכירים בארץ. השאלה היא רק אם אתם יוצאים לחופשה מרוכזת כולכם, אם יהיה מישהו שיכתוב על סביבה מלבדכם, זו גם נקודה שאנחנו... גם כשאנחנו נמצאים במישהו.